מיכאל, מצאתי מטוס קרב! יואו, מצאתי מטוס קרב בלחול! מה זה, איזה פאק, מיכאל? מה? מצאתי מטוס קרב בלחול! עם טייס! יש פה טייס! יש פה טייס ולקחתי לו! איזה פאק! אל תהרוג, גודו! אל תהרוג, נראה! לא! איך אני לקחתי לו, מיכאל, היה פה טייס, איזה באג. היה פה טייס והרגתי אותו. רובנו הרגתם אותי, זה לא נקרא. רובנו עזרתם למשטרה. היי! לך אחי, מצאתי את המטוס הזה בכל. אני מעלה את זה. יואו! לא! יש! יואו! איזה מטומטם. אתה תופר. איפה וודו? וודו בפנים. שיט, זה צרידות. אל תיקח אותה. אתה סתם יורד. אני רוצה לראות לך. לא, די, אל תזרוק את הרימון, די, זרוק את הרימון, די. רציני זרוק. איזה מטומטם, למה? לא, בזונה! לא, המשטרה הורגת אותי. עלה, בזונה, אל תהרוג. עלה, למה נראה לך, יא מניאק, את מי רצית להרוג? את מי רצית להרוג? את מי רצית להרוג, איזה קוי. אני הולך לראות בנדי. יודו, you gonna die, יודו. יש במשטרה שנוסעת שמורה. פיצצתי אותי וזה הרג אותו. הנה עוד אחד. יואו! זה לא עוד אחד. איי! תעלו איתי למשטרה, עלו איתי, נו, אין פה אף אחד. מה? בוא לי. איזה שירים. לא, די, בלי רימונים. לא! לא תעשה את זה, די. לא! לא! למה? יאללה שוב. תבוא. מה אתה עושה? לא! נוסע לצבא, אחורה! בכניסה של הצבא, יא אבל. תראו את המשטרה. בצערי. גם אני עושה משהו. הופה, פאק. גם אני עושה. לא! אוי, יואו, בטעות. עלה! מה אתה עושה? גם קבצת וגם... אל תהרוג אותי, יודו. אל תהרוג אותי, יודו! זה היה בטעות, יא אבא, זה היה בטעות, אלמוג! עלה, אלמוג, עלה! יודו, יא אבא, עלה! מיכל, אני בא אליך. אוי, הנה FBI של המשטרה.
עלה. עלה, יא בן זונה, עלה! עלה! יאמו, עלה! מה אכפת לי? הנה, יואו! זה משטרת קטני. אני לוקח אותה נתנאל. פוסק תקרים איזה קאפ. לא, אני... אוי! מה אתה עושה? למה?